אלה תולדות נוח. נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוהים התהלך נוח. בסוף הפרשה הקודמת, ונוח מצא חן בעיני אדוני. נוח הייתה לו מציאות חן בעיני השם. ואלה תולדות נוח. נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו. האלוהים התהלך נוח. ישאלו אותך, תגיד לי, למה נוח ניצל מהמבול? הוא היה איש נוח. מה זה? למה? למה נוח ניצל מהמבול? מיד? מה, תגיד לי, מה, אתה לא שמעת? כבר ממנחה של שבת שעברה, החזן קורא לנו באוזן, דגדג לך, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח, תראה כמה פרגונים הוא מקבל. התורה מעידה עליו, נצח, את האלוקים התהלך נוח, נוח איש צדיק. מה השאלה? אז כשתשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. רגע, אבל חנוך שהתהלך לפחוזו. וירא אלוהים את הארץ והנה נשחטה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. תראו, זה היה הרי מבהיל על הרעיון מה שהלך שם. דור שלם. ותשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. כל בשר. הארץ, כי השחית כל בשר. הארץ והנה, וירא אלוהים את הארץ והנה נשחטה. אפילו המלאכים. העופות. אפילו הדומם, הכל השחית, כי השחית כל בשר, אפילו הארץ, האדמה השחיתה. נוח, את האלוהים התהלך נוח. תראו כמה הקדוש ברוך הוא אבל מוכן ועושה בשביל בן אדם אחד. תראו מה הכוח של בן אדם אחד. בן אדם אחד לבד. אבל הוא כשעמד כמו סלע ולא היה כמו איזה דג מת שזורם עם כולם. טוב, אני זורם. מה שכולם עושים אני עושה. לא. את האלוהים התהלך נוח. תראו, כמה ניסים הנפלאות הקדוש... הוא היה צדיק בדורותיו. למרות שהדורות שלו היו קשים, הוא היה איש צדיק. נכון? למרות, עם כל הקשיים שהיה לו, אבל תראו כמה ניסים הנפלאות הקדוש ברוך הוא עשה. תראו כמה ניסים. עשה לך תיבת עצי גופר, כינים תעשה את התיבה, חפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. תגידו לי, כמה הרי... כשבאו מהמבול, כל העולם הושמד. הקדוש ברוך הוא, הרי הגמרא אומרת, במסכת ראש השנה, בדף י"א, הקדוש ברוך הוא הרתיח את המעיינות, הרתיח אותם, לפי שהם חטאו ברותחים, נידונו ברותחים. הקדוש ברוך הוא הרתיח את הכל. תגידו, כשהקדוש ברוך הוא מרתיח משהו ככה על 300-400 מעלות במקרה הטוב, זה לא היה ממיס את הזפת, זה לא היה ממחה את העצים שעשית, הרי הכל נשחק. הרי כולם שואלים כשהיונה הלכה להביא עלה, מאיפה הביאה את העלה? הרמב"ן שואל מאיפה הביאה עלה, שאומרים מגן עדן, אז הרמב"ן שואל אם היא הביאה מגן עדן, אז איך כתוב הידע נוח כי קלו המים מעל הארץ? היא הביאה את זה מגן עדן. בגן עדן אין מבול, אבל נוח הרי ידע, וידע נוח. נוח ידע כי קלו המים מעל הארץ. אז איך זה יכול להיות? אם זה מגן עדן, מה הסימן? מוכרח לומר שזה מפה. והעץ הזה נשאר חי וקיים. איך הוא נשאר חי וקיים? תראו, נוח שמר על עצמו, הקדוש ברוך הוא שמר עליו. שמר אותו. כל מה שהיה בטבע, ניסים ונפלאות, יש הרבה ניסים שקרו בטבע, הקדוש ברוך הוא שמר עליו. העץ הזה, העץ הזית. כל האילנות מקבלים הרכבה אחד מהשני. עץ זית לא מקבל הרכבה. העץ הזה לא מקבל הרכבה, הקדוש ברוך הוא שמר עליו. כל האילנות יימחו, וימחקו מהאדמה, והעץ הזה יישאר. למה? זה תשאיר בשבילי, אני אדאג. אתה תעשה את האלוקים התהלך נוח, אתה תהיה איתי, אני כבר אדאג לך. תראו, מה זה בן אדם שנמצא, בן אדם שנמצא עם הקדוש ברוך הוא, בתוך המבול הזה הקדוש ברוך הוא ידאג לו. היה איזה אדם אחד, איש הצלה, שנסע ביחד עם הילדים שלו ברכב, והייתה לו תאונה קשה. עכשיו, הוא איש הצלה, הוא שם לב שהילד שלו קיבל מכה, הרגל שלו מרוסקת, הרגל שלו נמצאת בסכנה. חייבים פה עכשיו איש מקצוע, כאילו אמבולנס, לא סתם להזיז אותו. טוב, כשהוא עשה את התאונה, כל הרכבים מסביב עצרו להגיש עזרה. אז ניגש מישהו ורצה כאילו לטפל בילד, אז הוא אמר לו, אל תיגע בילד, אני פרמדיק, אני מבין. זה מסוכן. אז הוא אומר לאותו בן אדם, אני אורתופד זה וזה,
האורתופד הזה זה אחד המומחים בארץ. אמר לו, אני יודע טוב מאוד מה לעשות לילד שלך במצב הזה. הוא הוציא אותו, עשה לו שם הטיפול ראשוני, כל מה שהוא היה צריך. כשהוא סיים, הוא אמר לו, תיסע עכשיו להדסה עין כרם, לא לאף מקום אחר. תלך לפרופסור זה וזה, תגיד לו שאני עשיתי את הטיפול הראשוני ושימשיך לעשות לו טיפול כזה וכזה. תראו מה זה, בן אדם נמצא בתוך המבול, בתוך התאונה שלו, אבל הקדוש ברוך הוא מזמן לו איזה מישהו כזה שצריך לחכות לו חצי שנה בתור בסטנדרט, בדרך כלל, והנה הוא בא ונותן בדיוק את הטיפול ומציל לו את ה... זה מי שנמצא ביחד עם הקדוש ברוך הוא, מי שבתוך המבול הקדוש ברוך הוא דואג לכל אחד ואחד, רק צריך לעשות את רצון השם. אבל הבן איש חי כותב עוד דבר. אתה שואל, איך נוח ניצל? פשוט, את האלוקים מתהלך נוח. הוא אומר, לא, לא רק בגלל זה נוח ניצל. אתה יודע איך נוח ניצל? כתוב, ונוח מצא חן בעיני השם. לנוח הייתה מציאת חן. צריך למצוא חן בעיני השם. צריך לעשות דברים, לחפש איך למצוא חן בעיני השם, ואז גם כשלכל העולם יהיה מבול, אותך יצילו. למה? כי מצאת חן בעיניי. אז הוא אומר, איך מוצאים חן בעיני השם? יש אפשרות שבן אדם ימצא חן בעיני השם, שבן אדם לומד תורה בלילה. הגמרא אומרת, הילד אהבים ויעלת חן, זה התורה, שהיא מעלה חן על לומדיה. מי שלומד תורה, התורה מעלה עליו חן, חן מיוחד. כל העוסק בתורה בלילה, הקדוש ברוך הוא מושך עליו חוט של חסד ביום. זה למד תורה בלילה, אתמול בלילה למד תורה, היה איתי. ככה מוצאים חן בעיני השם. או עוד אפשרות, מישהו נוח למקום, נוח לבריות. נוח למקום, נוח לבריות. נוח וחן, זה אותם אותיות. מי שנוח בעיני הבריות, תסתדר עם החברים שלך, תסתדר, נוח לבריות, אתה תמצא חן בעיני השם. היה יהודי אחד ברוסיה, קראו לו הרב גדליה דסלר. היהודי הזה היה סוחר עצים עשיר גדול. יום אחד עשה מכירה גדולה, הגיע לבית עם סכום כסף גדול. הניח את הכסף במגירה שלו. והיא בבוקר, אין, נשאר שם כמה שטרות בודדים. מיד שאל, חקר, בדק, מי זה לקחים פה את הכסף? הכסף איננו. כל בני הבית, לא אני, אמין להם. היה לו שם בבית איזה נער אחד, נער עני שהיה עוזר להם, יהודי. אז הוא קרא לו ואמר לו, תראה, אני אדבר איתך יפה, זה כסף שעבדתי עליו, תגיד לי אתה באמת, זה אתה? הוא לא יכל לעמוד, אבל אני מודה. פחז על היצרי, הייתי במצב קשה, היו לי הרבה חובות, לקחתי את הכסף. אמר לו, טוב, תחזיר אותו. סכום כסף גדול. אמר לו, תראה, רוב הכסף, חלק כבר בזבזתי, חלק כבר החזרתי לבעלי חובות, נשאר לי רק מעט כסף. אמר לו, טוב, תחזיר אותו, וקח את הרגליים שלך, ותלך, וכאשר איתני היום, לא תוסיף לראותי עוד עד עולם. לא רוצה לראות אותך. הוא ראה, הסוחר הזה, שהנער הזה היה עדין. והוא ראה שהוא... זה פגע בו. אמר לו, טוב, אתה יודע מה? אני מקבל אותך. תמשיך להישאר פה בבית, והכל יהיה בסדר. אמר לו, אבל גנבתי לך. כאילו, עשיתי לך משהו רע. אמר לו, לא נורא, אני מבין. בן אדם נכשל פעם אחת, אני סומך עליך. תמשיך להישאר פה בבית. אז הוא נזהר מאותו יום, לא להניח סכומי כסף ליד אותו נער, לא להביא אותו לידי ניסיון, אבל השאיר אותו פה בבית. הנער הזה נשאר אצלו פה, ונשאר שם בבית כמה זמן, וזה שרף לו את הלב. תראה, בן אדם שעושה לי טובות, אני עשיתי לו רע, והוא עושה לי טובות. לא, אבל הוא נשאר, התנהג איתו כרגיל. היהודי הזה, בתקופה, בזמן מסוים, הנער הזה, בא, אמר לו, תראה, אני רוצה לפנות, ללכת לחפש עוד עבודה, להיפרד. טוב, הלך לעיר הגדולה. עזר אותם. הגיעו, עברו כמה שנים, המשטרה, הקגב, פשטו אליו לבית. זה, סיפר את זה, הוא בעצמו בעל המעשה, הגדליה הזה. פשטו אליו לבית, מצאו אצלו מכונת כתיבה. אז בימים ההם, מכונת כתיבה,
חשד לריגול. אתה מרגל, בשביל מה אתה צריך מכונת כתיבה בבית? חשד לריגול, והם שם משפט אצלהם זה משפט רשעים בגיהינם, ישר, חשד לריגול, 15 שנה סיביר. אשתו צעקה, איך יכול להיות? 15 שנה סיביר זה הם. בכלל מי יודע אם הוא יחזור משם, מי יודע אם אפילו קבר יהיה לו בתנאים שלהם, של אז, מי שקורא, מי את הסיפורים שהיה, נורא והיום. מי חוזר בכלל? השם ישמור. 15 שנה, צעקה גוואלד. אין צעקה נערה ואין מושיע לה. אף אחד לא מזל, לא עוזר. אמרו לה, אולי יהיה פטרבורג. נסע לשם, הולכת ממשרד למשרד, אמרו לה, אולי ראש המשטרה, הקגב, אולי הוא יצליח. נכנסה אליו. היא נכנסה, כמעט התעלפה. ראש המשטרה זה אותו נער שהם לפני כמה שנים. הוא ראה אותה, גברת, מה את עושה פה? אומרת לו, תשמע, כך וככה העניין. הוא עלה מדרגה לדרגה, נהיה קומוניסט, לא יודע. הצליח להיות ראש המשטרה. הוא אומר לה, תשמעי, היה משפט? הוא אומר לו, כן, היה משפט, פסק דין 15 שנה. הוא אומר לה, תשמעי, אני לא יכול לעשות כלום. היה משפט, זהו. היא אומרת לו, תשמע, תזכור איך הוא ריחם עליך לפני כמה שנים. תרחם עליו. אמר לו, טוב, הוא ריחם עליי, אני אסתכן בשבילו. הוא נכנס, לקח את התיק, כתב עליו, פסק הדין בוצע. כאילו הוא כבר ריצה את העונש, 15 שנה, הוא ישב כבר בסיביר. אמר לה, קחי כסף, כרטיסים, רגע, אתם לא נשארים פה, תקחי את כל המשפחה שלך ישר לליטה, תעברו את הגבול ישר לאנגליה. אל תשארו פה רגע. הם מיד עשו ככה, לקחו את כל בני המשפחה שלהם, מיד חצו. תקופה קצרה אחרי זה התקדרו השמיים בענני המלחמה של מלחמת השנייה, מלחמת העולם השנייה. מספר אותו בן אדם, הם כבר היו באנגליה, הם ניצלו מהמלחמה. הוא אומר, בוא ותראה, אם באותו זמן שהוא גנב לי את הכסף, הייתי צועק עליו, הייתי מעיף אותו מהבית. הוא היה צריך לרצות 15 שנה בסיביר. מה גרם לו שהוא לא ריצה 15 שנה בסיביר? מה גרם לו שהוא ינצל מהמלחמה? כשהוא יתגבר ועשה משהו שהוא קשה לו, מעל הכוח שלו. הוא צודק. הוא עמל על הכסף הזה, בשיא החוצפה, אני לא חייב לו כלום. לא, אתה נשארת עוד. המשכת להיטיב איתו. מצאת חן בעיני הבריות, מצאת חן בעיני הקדוש ברוך הוא, גם בתוך התופת הקדוש ברוך הוא יציל אותך. גם בתוך המבול הזה. נוח מצא חן בעיני השם. אתה רוצה להינצל ממבול, השם ישמור, יש כל כך הרבה דברים איומים, אתה רוצה להינצל? תמצא חן בעיני השם. מציאות חן בעיני השם. איך מוצאים חן בעיני השם? זה כמו שאמרנו. הילד אהבים ויעלת חן. בן אדם שלומד תורה בלילה, מושך על הלחות של חסד. מעלה עליו חן. בן אדם שהוא לא מטיב לאחרים. גם אם זה מעל היכולת שלו, מעל הכוח שלך. גם כן. אני אסיים בסיפור. סיפר את זה יהודי אחד, שהוא אמר, הוא מרצה בחיל האוויר. אז הוא אמר שכשהוא מדבר, הוא משתדל מאוד לא לספר סיפורי מופתים. למה? כי כשהוא יספר סיפורי מופתים, זה אנשים שהם רחוקים מתורה ומצוות, היו להגיד לו, יאללה יאללה, אתה עם הסיפורים שלך. בדיוק, הלך לאדמו"ר הזה, לרב הזה, הרב בירך, מיין, מה זה הוקס פוקוס? ממי שמעת את זה? מי מכר לך את זה? הוא אומר, אני משתדל לא לספר סיפורי מופתים. אל תביא לנו לידי ניסיון, לא לידי ביזיון. אחר כך לצנות אחת, דוחה מאה תוכחות. הוא אומר, פעם אחת, נכשלתי בלשוני. סיפרתי להם סיפור. סיפרתי להם סיפור, מעשה שהיה כך היה. ואז הוא מספר להם, הייתה המשפחה הקומוניסטית במוסקבה. נולד להם ילד. הילד גדל, הגיע הזמן שהוא צריך ללכת, הוא לא הולך. אין, יש לו משהו בגפיים, הוא לא הולך. הוא זוחל על ארבע. קחו אותו לפרופסורים במוסקבה, לא יכולים לעזוב לו. אמרו להם, תסעו לארצות הברית. תסעו לארצות הברית, עשו ניתוח, שום דבר לא עזר. אמרו להם, תסעו לאוסטרליה. תסעו לאוסטרליה, עשו עוד ניתוח, ניתוח שני כבר, שום דבר לא עזר. כשהם היו בניתוח השלישי, פגשה אותם איזו יהודיה. ויהודיה אמרה, תראה, זה אנשים שהם רחוקים מתורה ומצוות. אבל כשמישהו חולה, גם מי שרחוק הוא מתקרב. מה אכפת לי? בואו נספר להם. ש...
שם בעיירה, איפה שהיא הייתה, אז, היה איזה צדיק אחד, סנדלר. כשהיה למישהו בעיה, הולך לסנדלר הזה, הוא היה מברך והיה מתקיים. הוא היה שומר את הפה שלו. הפה שלו היה שמור. לא תשמע ממנו דיבור לבטלה. אז היא אמרה להם, תשמעו, יש אצלנו רב. תלכו אליו, תקבלו ברכה, מה אכפת לכם? יהודים, אחרי הכל, גם רחוקים יהודים ומוכנים. באו לסנדלר הזה, והסנדלר הזה אמר להם, הבן הזה הוא בכור? כן, בכור. עשיתם לו פדיון הבן? אז אומרים, מה זה פדיון הבן? ברית מילה, אנחנו יודעים. ברית, גם יהודי רחוק, עושה. אבל פדיון, אמר להם, חכו פה, הלך הביא כהן, אמר להם, תשמעו, יש מצווה לפדות את הבן, והוא קשר על ה... עשה להם את הפדיון, כמו שצריך, וקשר קלף על הזה, וכתב, הבן הזה נפדה כהלכתו, זה, עושים את זה לפעמים, לפני כמה שנים גם כן, מישהו ששאל אותי שאלה כזאת, כשרואים שהבן הזה, הוא בכלל לא ידע מה זה, פודים אותו, וכותבים עליו, לא עליו, לא כותבים קלף, מצמידים עליו, שהבן הזה נפדה כהלכתו. או אם לא פודים, כותבים שהוא לא נפדה, כדי שידעו שהוא צריך להיפדות. כתב על קלף, אמר לאמא, תשמעי, זה קמיע, אל תוריד את הקמיע הזה. והיא לפלא, אחרי שלושה טיפולים, הילד קם והלך, בלי ניתוח, בלי כלום. אותו דרשן סיפר את זה בחיל האוויר. הוא סיפר והם קמו. מה אתה מבלבל? מי מכר לך אחרי שלושה ניתוחים? איך פדיון הבן בדיוק יעזור? מה זה פדיון הבן? והם ככה, והוא אומר, וואו, מתחרט על הרגע שהוא בכלל סיפר את זה. ריבונו של העולם, מאין יבוא עזרי? פתאום, אחד מהמפקדים שם, אמר, אני מבקש את הרמקול. ביקש את הרמקול, אמר, אני רוצה את רשות הדיבור. הוציא את הקלף, מוציא קלף מהכיס, ואמר, רבותיי, זה אני. הילד הזה שלא עשו לו פדיון הבן, זה אני. זה שלא יכלתי ללכת, ועכשיו לא סתם אני הייתי איזה רקדן בחתונות שלא יודע לרקוד, אז מפקד נהייתי בחיל האוויר. אני צריך ללכת טוב, זה אני. תראו מה מצווה אחת עושה לבן אדם. תראו מה ההשפעה של מצווה אחת יכולה להיות. והם ככה, היה קידוש השם גדול. אבל זה מחזק אותנו. ומה זה מצווה אחת? לפני מצווה ואחרי מצווה. אנחנו לא מבינים איך מצווה משפיעה על הגוף של האדם. עד היום חשב שזה קרה. אולי. תמשיך לחשוב. תראו מה הכוח של מצווה אחת. נוח זכה את האלוהים מתהלך נוח. אבל נוח מצא חן בעיני השם. מי שרוצה למצוא חן בעיני השם, מי שרוצה להינצל, תמצא חן בעיני השם. ונוח מצא חן בעיני השם, היה מפרש חמן צור בן שמעון. ונוח, קודם כל תהיה נוח לבריות. אם אתה נוח לבריות, מצא חן בעיני השם. מי שנוח לבריות, נוח למקום. זה מיד, ונוח מצא חן בעיני השם. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנמצא חן בפניו. חדש עלינו את החודש הזה, בטובה ולברכה. ששון ולשמחה, שועל נחמה. כאן אני חוזר עוד פעם ושוב פעם, יישר כוח לציון, שדאג לכל הכיבוד מדי חודש בחודשו, יזכה מעזרת השם, לישועות ונחמות. אני אבן הקשה אומר, צעק הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. כך בלעם דבר המצוות שנאמר, אדוני חפץ לגמור עצמכו, יגיד תורה ויעדים.